אז בוא ניקח דוגמה. נניח, יש לי מחשבה ש... אני לא אמור לשפוט מישהו. האם זאת האמת? כן, יש, זה הרעיון שיש לי. אני לא אמור לשפוט מישהו. אז איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת, שאני לא אמור לשפוט מישהו, ובמציאות שפטתי מישהו? אני מתוסכל. אני שופט את עצמי. איך אני מתייחס לעצמי כשאני מאמין למחשבה הזאת? אני שונא את עצמי. אני חושב שאני לא בסדר. מי אני ללא המחשבה הזאת, שאני לא אמור לשפוט? יותר בקבלה, בשלווה, בקבלה על זה ששפיטה קרתה. פחות מושפע, ולא סוחר עוד שליליות. עכשיו, עניתי את כל התשובות האלה, כי אני רואה בבהירות שללא המחשבה הזאת, שאני לא אמור לשפוט, אני מרגיש יותר נינוח אפילו עם השפיטה שקרתה. כלומר, אני, למרות שאני לא חווה את הדממה של מי שאני, רק יש לי בהירות בתודעה שזה מושלם כמו שזה, הכל בסדר. שפיטה קרתה וזה כבר נגמר. אם אני לא ממשיך לסחוב את זה, אין לזה שום משמעות. אז התודעה ענתה, רק היא ענתה ממקום של בהירות. עם הרעיון שאני לא אמור לשפוט, כששפיטה קרתה, אני סוחב בתוכי שליליות, ולא המחשבה הזאת שאני לא אמור לשפוט, אין יותר שליליות. ועדיין זה מחשבות שהן לא אמיתיות. מה שקורה, האשליה מתירה את עצמה מהחלום. אני אסביר את זה? להתעורר מהחלום, משמע, זה להבין שהחלום, דבר ראשון, הוא לא אמיתי. נכון? זה הבנה קורית, מנטלית. כי כשאני חולם בלילה, היה לי חלום והוא היה נראה לגמרי אמיתי. עכשיו התעוררתי מהחלום, ואני מזהה שמה שחלמתי לא באמת קרה, אני דמיינתי שהוא קרה. כן? שום דבר מזה לא באמת קרה. אז איפה ההבנה קרתה? מנטלית? כן. אז אני מבין שמה שנראה היה אמיתי, הוא לא אמיתי. זה ההבנה מנטלית לגבי החלום. כלומר, זו אותה תודעה שמתעוררת מהחלום של עצמה. זה מה שנקרא תודעה בהירה. בחלום זה יותר קל, כי אני יכולה להגיד אם זה קרה או לא קרה. הדוגמה של השיפוטיות, השיפוטיות קרתה. אני צריכה לעשות איזושהי עבודה כדי לקבל את זה שזה קרה. אבל אני לא יכולה להגיד שזה לא קרה. אוקיי. ברובד מסוים, ברובד מסוים אפשר להגיד את זה. ובוא נראה על שיפוטיות איפה זה באמת לא קרה. איך אני יודע ששיפוטיות קרתה? מדמיין את זה, לא? כלומר, אני מדמיין משהו ולכן אני אומר שהוא קרה. אז בעצם אני, כמו שאני חולם את זה. עכשיו, גם מי קבע שזה שיפוטיות? אני. זה אני. אני מדמיין את זה עוד פעם. עכשיו, מה שבאמת נראה שקורה, האם אני יכול לדעת שהוא קורה או שאני מדמיין את זה קורה? מה שנראה קורה לכאורה, האם הוא באמת קורה או שאני מדמיין אותו קורה?
בחלום, האם זה קורה או אני מדמיין את זה קורה? אני מדמיין את זה קורה. מה אתם חושבים שונה במצב חלום ובמצב עירות, שהמחשבה רק מדמיינת את החפצים מחוץ עליה דרך חמשת החושים? היא לא מדמיינת את זה קורה? מה שאנחנו אומרים עכשיו זה מה שקורה. אנחנו, זה באמת קורה או אנחנו מדמיינים את זה? בואו נבחן את זה. יכולים לדעת אם קורה או לא קורה משהו, כי כל מה שאנחנו רואים זה לא כמו שמתורגם לסמנה. אז האם אנחנו יכולים לדעת שזה קורה או לא קורה? אז נניח אנחנו אומרים אנחנו יושבים פה, כן? אז גם קודם כשישבנו פה כל אחד היה שקוע בעולם של מחשבות וחקירה, ומה, וישבנו פה באותו רגע שהתשומת לב הייתה במקום אחר והיו מחשבות בכלל על מישהו או משהו, אתם ידעתם שאתם יושבים פה? פה לכאורה לא השתנה, עדיין הגוף ישב פה, רק מה הייתה החוויה? ידעתם שאתם יושבים פה? ואיפה בכלל אתם יושבים? מה הייתה החוויה? לא. את ידעת? לא. אבל אני כן יודעת שאתה מדבר עכשיו, אני פשע שלי היום. אוקיי. אני חושבת שאני חושבת שאני נמצאת. נכון, ואם הייתי נותן לך פיק כזה כדור פלאים ולא הייתה לך מחשבה, היית יודעת שאני מדבר? אם היית נרדמת? לא הייתי יודע. כלומר, מה שגורם לך לחשוב שאני מדבר זה משהו במחשבה אצלך שמקרין את זה, שתופס את זה, שמפרש את זה, נכון? כלומר, כל תפיסה היא מנטלית. כלומר, המחשבה אצלך היא זאת ש... מקרינה את זה, תופסת את זה. זאת קפיצה שעוד קשה לי. תופסת את זה קל לך, נכון? כן. זה החושים תופסים את זה. כן, רק המחשבה תופסת את החושים, נכון? החוש תופס את הכל, חוש השמיעה, והמחשבה תופסת את הכל. את החוש. את החוש עצמו. עכשיו, את הרישום, זה מה שהיא תופסת, נכנס רישום. יוצא לך במצבים, נניח את יושבת מול הבן זוג, או מישהו, חברה, ומדברים איתך, ופתאום עולות לך מחשבות ואת בכלל איתם נודדת לרגע. עכשיו, מה עולמך באותו רגע? המחשבה. אז בעצם החוש ממשיך לראות, לקלוט את הגוף שיושב ממול, רק מה עולמך באותו רגע? כלומר, כשהמחשבה מפסיקה לחלום את זה, והיא חוזרת להיות נוכחת דרך החושים עם האובייקט, פתאום, מה קורה? האובייקט חוזר להתקיים, לא? לפני זה הוא לא התקיים, בחוויה אצלך. זה אומר, איזה מחשבה שיש לך, או זה יהיה אולי יותר פשוט, זה העולם בשבילך. כלומר, מי מקרין את העולם? עם איזה מחשבה שיש לך, זה העולם בשבילך, מי מקרין את העולם? אני לא יודעת אם זה מי שמקרין אותו, מי שתופס אותו.
היו מחשבות שגנבו את תשומת הלב, זה הקרנה, נכון? זה תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה מנטלית, דמיונית, כמו חלום, שסחף אותה. כן, נכון? זה מקרין תמונה. עכשיו, ולמרות ש... אבל זה כאילו להבין שגם את האדם המחשבה שלי מקרינה. היא מקרינה. בוא נעשה תרגול קצר. גמול? כן. הדבר הכי שחרר היה בחקירה, כאילו להגיע עד מה שבאירון קייטי אומרת מספר 6, שאני שמח, נגיד אם זה לדחות מישהו, אני שמח לדחות אותו. אם אני חווה, אם מישהו מבקר אותי ואני חוקר את זה, אז אני שמח לקבל את הביקורת של... אתה מתכוון, אתה מזמין. אני מזמין, כן. כן. מה, מה... זו החוויה המשחררת. חוויה שלי. אוקיי. זה רק עוד אופציה לראות שאם יש שם התנגדות, אם אני לעולם לא רוצה לחוות שמישהו יבקר אותי, אז אני מקדם בברכה שמישהו יבקר אותי. רק... השחרור הוא בהבנה כבר בכל תהליך, בכל שלב. זה כן. עוד, זה רק ממוסס התנגדות. זה לראות שזה באמת, שזה מבוסס. כן, זה ממוסס התנגדות. גם כל פעם בחקירה התודעה מבינה איזה רובד, ואז היא אומרת, הנה זה הכי חשוב. לא, זה רק זה רובד, וזה רובד, וזה רובד, וזה עובד על... על רבדים שונים בתודעה, זה הכל. וכל זה בכלל, אני זה, זה לא זה. אני בכלל לא התודעה. אז בואו נעשה תרגיל קצר. בואו נשב אחד מול השני. לא, אני יכולה לשאול דקה אחרת אחרי זה. אחרי זה. אחד מול השני? כן, אחד מול השני.